6 סיבות מדוע צמח הקמומיל הוא הצמח של האישה. סיבה מספר 1. תה קמומיל מצוין לדלקות בשתן, גם בשתייה וגם בשטיפות. תנסו זאת. אם שוטפים את השיער עם תה קמומיל, בסוף החפיפה זה שומר על צבע שיער בלונדיני. מומלץ. תה קמומיל מצוין ממש לניקוי עור הפנים. רוב חברות הקוסמטיקה משתמשות בקמומיל לכל התכשירים שלהם. תה קמומיל שומר על אוכלוסיית החיידקים הטובים של המעיים. הם ממש אוהבים אותו. תה קמומיל מרגיע גרד מפטריות מכל הסוגים, במיוחד פטריות נשיות, ואתם יודעים למה אני מתכוונת. וטיפ אחרון, בדלקת גרון מומלץ לגרגר עם תה קמומיל בתוספת סודה לשתייה. זה הורג את כל החיידקים.